לא זוכר, ואני עסקתי עם מאות אוהדים, בעיקר בכדורגל, בכל התקופה שלי, אני לא זוכר ככה אישה אכפת ניקית וזה, תאמיני לי, מוריד את הכובע. אני יכולה להגיד משהו? זה בהחלט. שחקנים זרים יש בכל קבוצה בליגת העל, אין ספק בזה. אבל מחתימים אותם לשנים, יש לך הנהלה קבועה, יש לך בסיס קבוע, יש לך שלט שאתה בונה עליו קבוצה להמשך. זה כל שנה קורה. חייב שיהיה פעם אחת גוף שאתה אומר, זה ההנהלה של אליצור לשנים, כדי שיהיה על מה. כי בזמן הזה, שכל שנה נגמרת, אנחנו צריכים זמן להחתים שחקנים. איך שנגמרת שנה, אתה חייב להתחיל להחתים שחקנים. זה הבעיה של אליצור, שכל שנה נגמרת, אז אתה לא מחתים, אין כאן המשכיות. ואז אין לך את מי לבוא להשאים, בסדר, מופע חוזר, זה נכון. אבל זה קורה בכל קבוצה בליגת העל. ברור שאנחנו צריכים שחקנים אשקלונים, והנוער שלנו תמיד היה. זה שהוא לא מייצר, זה אולי כי אני חושבת ש... יש כאן איזשהו קצת פינוק, כי השחקנים הישראלים לעומת שחקנים אמריקאים הם טיפ טיפה יותר מפונקים. לעומת זאת גליל מייצרת גם שחקנים לליגת העל וגם שחקנים כאילו שהיא באה וקונה אותם. ואין מה לעשות, זה הקיום בספורט, בגלל זה תמיד יש זרים. אושרת, תראי.